אורבך קצת תקוע, מוציא את זה לשולמן, 7 שניות. שולמן עם הכדור מול הול, 5, 4, שולמן שלשה, יש לו! בפרצוף של ג'ימי הול. פס למי להוציא, מיור הקפיץ את השומר שלו עכשיו עם הפלוטר הזה, ויש לו נקודות. ברדן עכשיו לשלוש, חזק מדי, גרם עם הכדור החוזר החזק הזה. אבל למי הוא מוסר? הול חוסם את זה לגוני, גוני שלשה, מדייק, שוויון 74. ויתר גרם עכשיו. חזק לתוך הצבע, נקי אומרים השופטים, חסימה נפלאה של כהן, ישראל. ברדן מולו, גוני עוד שלשה, שוב נכנס, פסק זמן אורי קוקייה. כל הספסל של הפולה מגיע לחבק את גוני. שולח כדור קשה גרם, ישר לידיים של אוטאטי. איזו שטות של דלוון גרם. אל הצבע. לוטטי חופשי לשלוש. אין אין אאוט אין אין אגן. גוני מוציא את זה. כדור אצל הול. גוני, הזמן עובר. לוטטי, סמית. הוא מסתיים לו המשחק. עירוני.